שאדם אומרים לו בוא תעבוד 10 שעות ביום תקבל, נותנים לו ככה זכוכיות, הוא נראה כמו יעלומים, הוא חושב שזה מזויף, אז עושה חשבון, מה נותנים לי? 40 דולר, נותנים לי זכוכיות שדומות ליעלומים, כל היום אני אעבוד כמו חמור, אז אין לו חשק לעבוד, אז הוא בקושי זז, בקושי מזיז, נו תזוז, אין לו חשק לעבוד. הוא אומר, מה מנצלים אותי, אני אעבוד 10 שעות, נותנים לי חתכות זכוכית מפלסטיק, 40 דולר, פתאום אומרים לו, תראה, נותנים לך יעלומים אמיתיים, ואתה עושה את עצמי, אתה עושה טובה שאתה עובד, פתאום מתברר לו שזה יעלומים באמת, זה פתאום אלפי דולרים, פתאום הוא נהיה אריה, פתאום הוא רץ, פתאום מרים, פתאום נהיה לו חדוות חיים, מה קרה? מה רואים כאן? שימו לב, זה דק, תבינו טוב, זה דבר עמוק מאוד בחיים, זה לכל דבר בחיים, שהשכר שלו פתאום נהיה לו ערך, פתאום נהיה לו חשק גדול לעבוד עבודת פרך, לא מזיז לו. למה היום אנשים לא רוצים לשמור מצוות? כי הם לא מאמינים בהשם בכלל, לא מאמינים בעולם הבא, לא מאמינים בשכר, חושבים שהקדוש ברוך הוא זה חבר כנסת, מבטיח הבטחות בלי כיסוי. אז בגלל שאין להם אמונה, אין להם ידיעה, אין להם כלום, אז כל דבר קטן קשה להם, לקום בבוקר, לעשות שמע, לשים ציצית, להניח תפילין, לשמור שבת, כל דבר נראה כמו משקל של בניין על הגב. אבל ברגע שאדם עכשיו מבין, נאמר שאדם, לו יצויר שאדם על כל מצווה שלו היה עכשיו רואה ווייר, העברה בנקאית לחשבון שלו בשוויץ, הניח תפילין, 1.5 מיליון דולר, שם תלית, 0.5 מיליון דולר, למד שעה תורה, 10 מיליון דולר, לא היה מבזבז דקה, הוא היה לא אכפת לו, היה להיות שבור עד אפר, רצוץ, לא היה מזיז לו, לא אכפת לו היה מהגוף, אגף כואב, רגליים נפוחות, שום דבר לא אכפת לו. חזון איש כותב בספר שלו, בהיותי שבור ורצוץ כל הימים. אתם יודעים מה זה שבור ורצוץ? הם לא היו מוצאים שקר מהפה האנשים האלה, שתבינו. חזון איש היה, אומרים לו, היו מנסים להקים אותו מהכיסא, הוא לא יכול לעמוד מרוב שהוא היה לומד בעמל ימים, בלי לקום, בלי לשתות, בלי לאכול, שהיה מציאות שהוא כבר לא יכול לעמוד על הרגליים. בן אדם לא יכול, אין לו כוח להתרומם מהכיסא. צריכים היו להרים אותו מהכיסא. הבנתם מה זה שבור ורצוץ כל הימים? למה הוא הגיע למדרגות האלה? בגלל שהיה מוחשי אצלו. ברור חד וחלק, 100% בספקות, שכל הרגע של רגע בעמל התורה, זה אין סוף, אין סוף בעולמות העליונים, שאדם יקבל על זה. כיוון שאדם, זה מה שהרמח"ל כותב, אומר, כאשר יתאמת אצל האדם גודל ערך המצוות, הוא מבין עכשיו מה זה מצווה, מה עכשיו אמרתי קריאת שמע, למדתי תורה שעה, שמתי תלית, שמתי מזוזה, כל מיני דברים, כן? ורוב חובתו בהם, ודאי שיתעורר ליבו אל העבודה ולא יתרפא ממנה. אמנם מה שיוכל להגביר ההתעוררות הזה הוא ההסתכלות ברוב הטובות. איך אדם יגביר את החשק שלו לעבודת השם? שומעים? איך אדם יגביר את החשק שלו? הוא אומר שהקדוש ברוך הוא עושה, יסתכל ברוב הטובה שהקדוש ברוך הוא עושה עם האדם בכל עת וכל שעה, והנפלאות הגדולות שעושה עמו מעת הלידה ועד היום הזה, כמה שירבה להתבונן יותר כמה הוא חייב לקדוש ברוך הוא, ככה ירבה להכיר לעצמו חובה רבה, וואו כמה אני חייב להשם, וואו כמה אני חייב לו, כמה אני אעשה, עוד לא כיסיתי לו על יום אחד חמצן שהוא נותן לי, על בריאות, על שמחה, על ראייה, וואו כמה אני חייב. הגמרא אומרת שאחד התנאים, הבת שלו הייתה עושה לו אוויר במניפה, היה חם מאוד בארץ, והוא אמר לה, תעשי לי נאמר רבע שעה אוויר בחום הזה, ואני אתן לך מי שושנים, בוסם שהוא שחט מהפרחים. עשה בוסם, רצה לתת לה מי ורדים, מי שושנים. אז בתוך כדי כך שעושה לו אוויר, פתאום בא משב רוח. אתם יודעים שלפעמים חם חם חם, פתאום יש איזה גל של רוח כזה קריר. אז הוא אמר, הוא עצר, הוא אמר, תראי מה זה, את עושה לי קצת אוויר ככה עם מניפה עלובה, אני נותן לך בקבוק של בוסם שעה, לקח לי לשחות את זה. עכשיו בא לי כל כך הרבה רוח לאיזה 20 שניות, כמה אני חייב לשחות בשביל הקדוש ברוך הוא רק על הרוח הזה שהוא עשה לי עכשיו. הרי לך הסכמתי לשלם,
זה אני לוקח כמובן מאליו. אדם הולך, מדבר, זה הכל כבר התרגל, שוכח שהוא חייב להשם. כמה שוכבים בבית חולים מחוברים למכשירים, כמה לא יכולים ללכת, כמה על כיסאות גלגלים, כמה משותקים, כמה עיוורים, כמה אין להם חוש טעם וריח, כמה אומללים, כמה יושנים בפארקים. אם אדם עכשיו יבדוק כמה צרות הוא ניצל כל יום, הוא אומר, וואו, אני חייב לקב... אין סוף, אני לא יכול במיליון שנה להחזיר לקדוש ברוך הוא מה שאני חייב לו. זה, על זה הוא מדבר. רגע שאתה תבין כמה אתה חייב לבורא שלך, שמחיה אותך כל רגע ורגע, ממילא לא תרגיש בכלל שאתה עושה לו טובה שאתה שומע בקולו, שאתה שומר מצוות. להפך, על אחת כמה וכמה שאדם מבין שהוא גם מרוויח. לא רק שהוא חייב. תחשוב שעכשיו בא אליך איזה אחד אומר לך, אני אשחרר אותך מהכלא על מנת שתהיה משרת שלי. אתה מוכן? אני אשחרר אותך עכשיו מהכלא, אתה באיזה מדינה, באיראן, בכלא, מענים אותך, שוברים לך את העצמות כל יום. אני מוכן לשחרר אותך, יש לי קשרים, בתנאי שאני אביא אותך לאמריקה, ותהיה נהג שלי, משרת שלי, תשטוף את האוטו, תנקה את הבית. אתה מוכן? הוא ינשק לך את היד, בטח, קח אותי, אני עבד מסור. הבאת אותו עכשיו לאמריקה, ואתה גם נותן לו כסף שהוא עובד. הרי הוא הסכים להיות משרת בחינם, אין לו, הרי רוצה גלת, זה מה שכתוב, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. כן, להיות לכם לאלוקים. אני גאלתי אתכם, הייתם עבדים בזויים, הייתם צריכים לקבר שם. הוצאתי אתכם בניסים, התערפתי בכל הבריאה בעולם, על מנת שתהיו לי לעם. אתם עושים לי טובה? שאתם מוכנים עכשיו לשמור כמה מצוות, ועוד אני משלם לכם שכר אינסופי על המצוות. גם לא בחינם. מעיקר הדין, אדם יצא להגיד, ריבונו של עולם, על כל שנייה שאני נושם, אני כבר חייב לך, אפילו אין עולם הבא, אין שכר, אין כלום. כל מה שאתה אומר, אני חייב מיד, כן, אדוני. על אחת כמה וכמה שאתה עוד נותן לי שכר. והנה, למרות הכל, רוב העולם כפויי טובה. כל הזמן נלחמים בהשם. תלונות, זה. איך אמר הנביא? הוגעתם אותי בדבריכם, השם, אמר השם. ואיך אומרים באנגלית? I'm sick and tired from your complaints. כבר לא מסוגל לשמוע את התלונות ואת הזה שלכם, כן? אז זה כותב לך הרמח"ל, אומר ככה, כי הרי הועיל ואינו יכול ודאי לגמול לו טובתו יתברך, לפחות יודע לשמו ויקיים מצוותיו. הרי לשלם להשם על מה שאתה חייב לו אתה לא יכול, זה מובן. לפחות שמע בקולו, שמור מצוותיו.